הרגשתם שלא מכירים באמת את הערך שהמחלקה שלכם נותנת לארגון, ואז שצריך לקצץ על דיפולט ולפנות אליכם. הגוד ניוז והאבולוציה הנדרשת היא שניתן ואפשר לשנות את זה, וזה בידיים שלכם. שמי שחה ויינר איתן, אני מאמנת ומדריכה אנשים ועסקים, בעלת ניסיון של מעל 15 שנים במחלקות השירות והשיווק בארגונים מובילים בארץ. אני מזמינה אתכם לסדנה שלי, סדנת שירות מוכר, שמעבר לכך שהיא חווייתית ודינמית, היא גם תוציא אתכם עם ארגז כלים כדי לעשות את השינוי בארגון שלכם, בעזרת שיטות מוכחות ומודלים פרקטיים. בנוסף אני אארח את נוגה וידר מבוטיק אפגרייד, בוטיק מיתוג, בהרצאה מפילת הסימונים שנקראת משירות דוב לשירות טוב. כל אלה יאפשרו לכם לנתח את המצב המצוי בארגון היום, להגדיר את המצב הרצוי שאליו אתם שואפים, ולבנות את הגשר כדי לעבור משירות שהוא מרכז עלות לשירות שהוא מרכז רווח. הסדנה מיועדת למנהלים ולמנהלות שרוצים ומאמינים כי צריך לשנות את התפיסה של השירות בארגון, רוצים להיות מנהלים ואנשים טובים יותר. מאוד נשמח לראות אתכם איתנו.